נמצאים עכשיו בימים שאיתם אנחנו מתקדמים לעבר חג הפסח, ששם יעקב בחר לו יחד ישראל סגולתו. הקדוש ברוך הוא בחר בנו כעם, אתה בחרתנו מכל העמים, אהבת אותנו ורצית בנו ורוממתנו מכל הלשונות, איך? וקידשתנו במצוותיך. קדושת המצוות אשר קידשנו במצוותיו. איך השם מקדש את עם ישראל? מה הקדושה? מצוותיו. המצוות מקדשות את האדם. מה פירוש קדוש? קדוש הוא מיוחד. הוא מקודש לדבר מסוים. אנחנו נמצאים גם בימים של לא רק אשר בחר בנו מכל העמים, אשר גזרו עלינו בחירות גם כן. קדמים לבחירות. ואני רוצה לרבותיי לעשות את ההבדל בין מפלגות שהם כביכול אנשים בוחרים בהם ועושים קמפיין ועושים כל מיני מודעות רחוב וסטיקרים וכל מיני שידורי בחירות וכל מיני תעמולה וסיפורים. מה באמת מאחד? האם ראיתם פעם משהו של פוליטיקה שגורם לאחדות בין אנשים? ממש לא. ממש לא. אתם יודעים, זה מזכיר לי את הגמרא במסכת עבודה זרה. הגמרא אומרת במסכת עבודה זרה בדף ב' עמוד א', דף ב' עמוד ב'. הגמרא אומרת שלעתיד לבוא, יבוא הקדוש ברוך הוא ויחזיק ספר תורה בחיקו ויאמר, כל מי שעסק בתורה יבוא ויטול שכרו. מיד נקבצים כל אומות העולם בערבוביה. בערבוביה. מה שאומר בערבוביה, זקן דוחף מבוגר, מבוגר דוחף זקן. מה קרה? אומות העולם, רבותיי, שבאים לקבל לטובתם והנעת עצמם, כל חסד דאבדין לגרמה יהודי אבדין. כל חסד שהם עושים, עושים את זה רק לטובת עצמם. זה לא חסד, זה בשביל לקבל. הוא לא עושה טובה כדי לעשות טובה, אלא כדי לקבל תמורתה גמול. שבזה גם תבינו שהגמרא אומרת דבר מאוד מעניין. רואים חזל? יהודי שנתן צדקה. ואמר, הרי אני נותן סלע זה לצדקה. סלע זה מטבע. בשביל שיחיה בני. הבן שלו בר מינן חולה, בשביל שיחיה בני. הרי זה צדיק גמור. ואומות העולם, גוי שעשה את זה, הרי זה רשע גמור. נו באמת, מה ההבדל? יהודי אמר, הרי נותן זה לזה בשביל סכנה בייני, צדיק גמור. גוי עשה את אותה פעולה, לקח מטבע, נתן לעני, רשע גמור. למה? מה ההבדל? מה זה פרוטקציה? כי אנחנו עם ישראל, שזה חזל נושאים לנו פנים. תורת אמת. אומר רש"י, יהודי שנותן צדקה כדי שיחיה בנו, גם אם חלילה בנו לא יחיה, הוא לא אומר, חבל שנתתי צדקה. אין דבר כזה. הוא מקבל את הדין באהבה והוא שמח על הצדקה שהוא נתן, לא מתחרט על המצווה. גוי. אומר רש"י, שנותן צדקה. אם לא יחיה בנו, הוא מקלל את הרגע שהוא נתן צדקה. נמצא שכל מה שהוא נתן צדקה זה אך ורק בשביל שיחיה בנו. על אהבה אחי הוא לא רוצה את הצדקה. אז הוא לא רוצה צדקה, הוא רוצה פשוט שהבן שלו יחיה. אין מציאות, רבותיי, של נתינה שם. ערבוביה. אין כבוד. אי סדר. אף אחד לא אכפת לו מהשני. דורסים האחד את השני, העיקר להשיג את מה שאני רוצה. ואם נתתי צדקה לעני ולכאורה אני נראה כאדם רחמן, זה לא בשביל, אני לא מרחם עליו, אני מרחם עליי. והראיה, וואלה, אם הבן לא יחיה, שתמות אתה העני ועוד מאה כמוך. הבנתם מה אני אומר? זה פשוט מביא לנו רעיון. זה מציאות של גוי. גוי חסד לאומים חטאת. אמר רבי יוחנן, כל חסד שעושים הגויים, חטא הוא להם. למה חטא? כי הוא לא עושה את זה בשביל לתת, הוא עושה בשביל לקבל. ואם הוא ידע שהוא לא יקבל, הוא פשוט לא ייתן. כשאנחנו, רבותיי, נמצאים במערכת כזאת, שכל הקטע שם הוא רק לקחת כוח ולקחת כיסא ולקבל מעמד ולשלוט ולהיות מעל כולם, זה פשוט נורא והיום. כשיש תורה, כשיש קיבוץ,
של אנשים שרוצים ללמוד תורה, של אנשים שרוצים להתקרב לבורא. מה זה להתקרב לבורא? אני שואל אתכם שאלה, מי שעכשיו בחללית נמצא שם למעלה, אני יודע, בעל הירח הגיע, הוא יותר קרוב לקדוש ברוך הוא ממך? להתקרב לקדוש ברוך הוא זה לא קרבה פיזית בגוף, כי ברוחניות אין הבדל, השם נמצא בכל מקום. מה זה קרבה רוחנית? להיות דומה לבורא. כל שאני מתקרב לקדוש ברוך הוא, פירושו דבר, אני דומה לו, אני יותר גומל חסד, אני יותר אוהב אדם, אני יותר אוהב ישראל, יותר מבטר מעצמי ונותן לאחר. דוגמה, עכשיו מתקרב חג פסח, אומרים לאדם קמחא דפסחא, תעזור לאחרים, והוא נותן מעצמו, ואפילו שקשה לו, הוא שולף מהכיס, וואו, לפום צער האגרה. כמה שיותר קשה לך, שכה יותר גדול, כי אתה התגברת כאן יותר. רבותיי, המעשה שלו ענק. התקהלות של יהודים, עם ישראל סביב להר סיני, סביב להר סיני, כל המטרה שלהם היא אחת. מה? באים להר סיני למה? נעשה ונשמע. אני מוכן לעשות הכל, אבל זה ידרד ראש ממך, זה יתבע ממך דברים. נעשה, מה אם נשמע? לא רוצה לשמוע, אחר כך נשמע. אני לא תולה את הידיעה שלי בנעשה אם נשמע, קודם כל נראה, נשמע מה אתה אומר ואני אחליט אם זה טוב לי, אם זה כדאי לי. אופה, פה זה המטרה של הקבל שלך. לך, לא, נעשה. אני אעשה גם אם לא נוח לי, וגם אם לא טוב לי, וגם לא נראה לי, וגם אם זה קשה לי, אני הכל יעשה. למה? אני רוצה להיות דומה לך, ריבונו של עולם. רבותיי, פרשת שבוע שלנו, ויקהל משה את כל הדת בני ישראל. מה זה להקהיל? זה כל עם ישראל ביחד. מה הם באו לשמוע? דברים שהולכים לחייב אותם. שמירת שבת, זה משהו שמבקש מהאדם הרבה הקרבה. זה לא לעבוד בשבת, זה משמעו לא להביא כסף לכאורה, לוותר על המסחר שלך, לוותר על האדמה שלך, לוותר על כל מיני עניינים, לוותר על הכל למען השם. עם ישראל מתקהלים לא כדי לקבל, כדי לוותר, כדי לתת. ההתקהלות שלהם היא אמיתית. גם כשהם יוצאים, הם יוצאים באחדות. הם לא יוצאים ב... מה כתוב בסוף? שמתם לב, מי ששם לב, איך סיימו את הקריאה בשני וחמישי או בשבת בצהריים? ויצאו כל עדת בני ישראל מלפני משה. רגע, מי הקהיל אותם? משה. והקהיל משה את כל עדת בני ישראל. אם הם היו לפני משה, אז מלפני מי הם יצאו? מלפני שמשון. היו לפני משה, יצאו לפני משה, לא? אז מה זה, מה הפסוק הזה בא לגלות לנו? ויצאו כל הדת בני ישראל מלפני משה. רבותיי, כמו שהם נכנסו ועמדו לפני משה, והם נראים צדיקים שהם היו לפני משה, גם כשהם יצאו הם כאילו לפני משה. אין פה הצגה, גם בחוץ הוא נראה, אם אותה יראת שמיים כמו לפני משה. אותו דבר, יש כאלה, אתה יודע, מתייפיפים במעמד, כן, וצריכים, ואיזה מילים יפות בחוץ. מה אני אשבור לך? אה? אתה יודע שהיית בפנים? שתה. שמה זה, אתה יודע, צריך, פה אין, פה מוצאים ציפורניים. ויצאו כל עדת בני ישראל מלפני משה. כמו שבפנים ויקל משה את כל עדת בני ישראל, שמלפני משה כולם ודאי, אתה נשאל אותך שאלה, אתה אומר עכשיו לפני גדול הדור. משה רבנו, איך אתה עומד, באיזה הכנעה? כשאתה יוצא, אתה אולי מרשה לעצמך. ויצאו כל עדת בני ישראל מלפני משה. גם כשהם מצאו, הם נראים כמו לפני משה, אותו דבר. שום שינוי לא ניכר בהם, אותה קדושה, אותה טהרה, אותו כוח ורצון לנתינה, אותו חיבור בין האחים. אין ריבים בחוץ, יש שלווה. רבותיי, כולנו צריכים לדעת שאין דבר מאחד בעולם כמו התורה שלנו. אין דבר בעולם שדואג לחיים שלך ולשלמות שלך. אני אתן דוגמה הכי פשוטה, אנחנו מתקרבים לפרשיות ויקרא צו שמיני תזריע מצורע. פרשת תזריע מצורע מדברות על לשון הרע. אנשים אומרים, אתה רוצה שבחור לא מרשה לדבר לשון הרע. מה יש בזה לשון הרע? עצור שנייה שלי. אתה היית מוכן שדברו עליך לשון הרע? מה פתאום? בוא תראה כמה הקדוש ברוך הוא אוהב אותך, אוהב אותך, אוהב אותך, אוהב אותי, אוהב אותנו, שהוא לא מרשה לאף אחד לדבר על הבן שלו, עליך. כמה שם אוהב אותך. יש משהו בעולם, תגידו לי, עוד מקום בעולם שיש דבר כזה, לשון הרע? במשטרה, בבית משפט, יש חוק עונשים ולשון הרע. יש להם הלכות לשון הרע שלהם שהם המציאו. פתחו פעם ספר חפץ חיים, פתחו חפץ מתים אולי. לא יודעים איפה הם גרים בכלל.
יש אצלם את הדברים הללו? הם יכולים לדבר על גדולי עולם ועל גדולי דור ולעשות צחוק ולעג וכנס וכל דבר שבקדושה, כי הם התערבבו בגויים ולמדו את מעשיהם. אבל רבותיי, מי שנמצא בתוך התורה רואה את היופי, את האות וההדר, את השלמות הזאת, את הקדושה והטהרה, את האהבה שבין תלמידי חכמים. הגמרא אומרת, יכול לראות לפעמים תלמידי חכמים מתווכחים ביניהם, רבים. מי שיכנס לבית מדרש יכול לראות שם ויכוחים, צעקות, נראה לך עוד מעט מישהו הולך להביא לון. אומרת הגמרא, תדע לך, שני תלמידי חכמים מתווכחים זה וזה ביניהם בהלכה, נראים כאויבים זה לזה ולא זזים משם עד שנעשים אוהבים זה לזה, שנאמר, את והב בסופה ואש דה נחלים ארנון, את והב, את הב אוהב, נהיה בסוף אהבה ושלמות. תורה מתוך ויכוח מגיעים לאהבה, בלי תורה מתוך אהבה מגיעים לויכוח. הבנתם? אתם יודעים למה? כי שם האהבה שאני אוהב אותך או אתה אוהב אותי זה אהבה אינטרסנטית. אנשים אומרים, אני אוהב אותה. מי אתה אוהב? תגיד את האמת, את עצמך אתה אוהב. איך אמרו, דייג אוהב דגים? כן. שואל אתכם שאלה, הדג היה, מה הדג היה רוצה, שיאהבו אותו או לא? תעשה טובה, אל תאהב אותי. ממש, מראש אתה אוהב אותי, תשם אותי על המנגל. תעשה לי טובה, תשאיר אותי במים, תסנה אותי. אני מאוד אשמח. לזה קוראים אהבה? בא אליך קניבל, אומר, איך אני אוהב אותך? שם אותך על המנגל, יבק ממך! אל תאהב אותי, אינשאללה, תסנה אותי. זה נקרא מה? קניבלים מאוד אוהבים בני אדם. עם קטשופ, עם אמבה, עם טחינה, הוא אוהב אותך עם כל מיני דברים. לזה אתם קוראים אהבה? לזה אנחנו קוראים שנאה. יש מישהו שאוהב אותך בשביל האינטרס שהוא רוצה להוציא ממך, הוא שונא אותך. הוא מחכה עד שהוא יוציא ממך את הדבש, הוא יזרוק אותך לפח. חכמים יזהרו ברשות. מה זה רשות? זה כל הרשויות האלה, כל העניין הזה של הבחירות וסיפורים, שאין מקרבים לו לאדם אלא להנאת עצמם. הוא לקח ממך את מה שהוא רוצה, ואין עומדים לו בשעת דחקו. כשיהיה לך בעיות, תזכיר לי מי אתה. לא מכיר אותך. עם מה שמך נלחמתי בשבילך? יופי, תודה. הקושי עשה את שלו, הקושי יכול ללכת. מה אתה רוצה עכשיו? הצלחתי להוציא אותך את מה שרציתי? עוף מפה. אני לא מכיר אותך וגם לא רוצה להכיר אותך. לא בשביל זה רציתי שתבחר בי, רציתי שתבחר בי, שתבחר בי. מכאן ואילך אנחנו לא מכירים את זה. אתם הבנתם על מה אני מדבר? לזה קוראים אהבה תלויה בדבר. רבותיי, אהבה של תורה מצווה אותנו, התורה ואהבת לרעך כמוך. תסבירו לי כל אחד למה אתה אוהב את עצמך. כי זה אני עצמי, עצמי אני אוהב. אז למה אתה אוהב אותו? כמוך! בלי ציפורים, בלי תירוצים, בלי קשקושים, אין למה. כי אתה זה אני, ואני זה אתה, ושנינו יחד זה שלם. ויקהל, זה תורה. לזה קוראים תורה. ויהי בישורון מלך בהתעסף ראשי עם יחד שבטי ישראל. יחד, אחדות. בעולם התנה את התורה שלו בקבלתה. בויחן שם ישראל נגד ההר. אם לא תהיה אחדות, אני אזרוק אתכם חזרה, אני לא רוצה אתכם. תורה זה אחדות. אתה יכול לראות תלמידי חכם מתווכחים ביניהם, אבל מי שיראה בספרי פוסקים יראה. איזה מילים כותב, אה? איך כותב אתה, זרון, אה? איך כותב אתה? מי אני, איך אדבר? מי ידי שדבר בפני הערים גדולים? בואי, אנשים ענקי רוח מדברים באיזה ענווה, אבל אני רוצה אולי להעיר באיזה פחד ואימה. איזה כבוד הם מדברים ורוחשים זה לזה, ואפילו הם חולקים זה על זה. איזה יופי, איזה עוצמה. מכבדים האחד את השני, לא אחד מזלזל בחברו. בפוליטיקה, מי שחושב אחרת ממני חייב מיתה. זה לא ראוי לחיות. הוא רשע, הוא לא טוב, הוא איש מנובד. כל אחד שחושב אחרת ממני, הוא לא ראוי להיות במדינה הזאת. כי אני ואפסי עוד, אני לא רואה אף אחד חוץ ממני. רבותיי, ויקהל משה, אין משהו שיכול להקהיל את עם ישראל כמו משה, כמו גדול דור, כמו תלמידי חכמים. הם יכולים לאגד את העם, ויעשו כולם אגודה אחת לעשות רצונך בלבב שלם. אגודה, רבותיי, זה ביחד, זה קשור. לולב צריך אגד, אגד, קשירה. מה זה הלולב? זה ארבע חלקים שבעם ישראל. זה שיש לו טעם ואין לו ריח. זה שיש לו אין לו ריח ויש לו טעם. זה שאין לו לא טעם ולא ריח, וזה שיש את האתרוג, שהוא למעשה הטעם והריח ביחד.
וכולם ביחד מתאגדים. זוהי השלמות. מה יכול לעשות דבר כזה? שמישהו יגלה לי. מישהו ימציא נוסחה כזאת בעולם, גלו לי, נוסחה כזאת בעולם. פשיזם, פשיזם, קומוניסטים, אינדיאנים. מישהו עשה איזה נוסחה שעושה אהבה בין בני אדם? תשכחו מזה. חוץ משנאה, לאחר, לשונה, למסכן, לדל, לרמוס כל מישהו שהוא נמוך. מי צריך את הסכנים? מי צריך את החולים? מי צריך ומי צריך ומי צריך? אוי וואי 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 רבותיי, כמה חסדים של שקר אנחנו שמענו בחיים שלנו. חסד לאומי מחטאת. המתה של חסד, אשאל אתכם שאלה, המתה זה חסד או רצח? הגמרא במסכת שבת אומרת, פרק במה מדליקין, המעצים עיניו של מת. אתם יודעים מה זה מעצים עיניו של מת? שלא יבוא ולא יהיה. אדם גוסס, הגמרא אומרת, אדם גוסס, אדם למה הוא דומה? נר השם נשמת אדם. הנר, הנשמה היא כמו נר. אומר רש"י, אומרים חז"ל, נר כמו שנגעת בו, שהוא ככה בסוף שלו, איך נגיעה ומנכבה, כך אדם בר מינן שהוא גוסס, מי שבא לגוסס ועושה לו בעיניים ככה, סוגר לו אותם, הוא מת. אומרת הגמרא, המעצים עיניו של מת, הרי זה רוצח. נשאר לו שלוש שניות לחיות. בשמיים נחשב לרוצח כמו שרצח כל אחד אחר. המתה של חסד. בא רופא ומחליט שצריך לעשות המתה של חסד, לנתק את הבן אדם הזה מהמכונות. רוצח לכל דבר ועניין. והוא נראה לך כנאור ואתה לא מבין, והמשפחה סובלת והוא סובל, ובשביל מה החיים האלו? בסך הכל צמח. מה הוא צריך את זה? הוא רק סובל. חסד לאומים חטאת. הפלות, חסד. אבל בדיוק אותו אחד שעושה את ההמתה של חסד, אותו אחד שעושה את הארגון של ההפלות, הוא אותו אחד שדואג למען קידום, עידוד, עידוד, איך קוראים לזה? עידוד, הגדלת האוכלוסייה של הפילים בעולם, עכברים בעולם, הגדלת החגבים בעולם. הם דואגים לכל, חוץ מזה דבר אחד. לבני אדם. אני מחפש ארגון אחד שידאג, חילוני. ארגון חילוני שידאג נגד הפלות. עוד לא ראיתי. רק אצל החרדים זה כן, ארגון אפרת, ארגון זה, ארגון זה. הם משלמים כסף לאימא, היא מפחדת ללדת, אנחנו נגדל את הילד. אנחנו משלמים לך טיטולים במטרנה. מי שלא מכיר את ארגון אפרת לא מבין על מה אני מדבר. איפה תראו לי ארגון אחד כזה? אני מארגן, מכיר ארגונים למען העכבר הנודד, למען הג'וק הבוכה, למען האיגואנה בדיכאון. אני מכיר את כל הארגונים האלה. עוד לא ראיתי ארגון אחד שם שדואג לבני אדם. מה עם ההומלסים? זה נהיה עוד שם של דבר בעולם הזה. כמו שיש איגואנה, ויש, אני יודע מה, זיקית, יש גם הומלס. הדביקו לו שם. יש הומלס. מה זה הומלס? בן אדם ששן ברחוב. אח שלי, הבן אדם הזה ששן ברחוב אתמול היה כמוני וכמוך. שלשום הוא היה עורך דין, אשתו זרקה אותו מהבית. למה לא דואגים לו שלא ימות מהיפותרמיה ברחוב בחורף? למה? למה אין ארגון אחד כזה? למה רון חולדאי בתל אביב עשה ארגון למען החתולים בתל אביב ועשה להם בתים עם אוכל? למה? כי חתול יותר חשוב מבני אדם. זובחי האדם הגלים ישקון. רבותיי, כשאנחנו רוצים לדבר על מערכת מתוקנת, זה מערכת שדואגת לחברה שלה, ולא לג'וקים, ולא לאחברים. לא שחס ושלום מישהו יבין ממני. מי שהיה מבין כמה התורה מחמירה בצער בעלי חיים, היה מבין. אבל איפה שמים את מה מול מה? מה מעל מה? מה סדר ההיררכיה? מי למעלה ומי למטה? מה עוד מעט נגיד? רגע, אדוני, אם יש לי פה חיי אדם מול חיי האכבר, את מי נציל? סוגיה בגמרא. האם נציל את ג'ימי האכבר, או שמה נציל את אברהם? אתה נפלת על השכל שלך? יש ארגון נגד לעשות ניסויים על בעלי חיים בשביל להציל חיי אדם, להזריק להם כל מיני זריקות כדי לבדוק אותם אם הם עובדות, לא עובדות. מה כתוב על זה בהלכה? בואו נשמע מה חז"ל לומדים אותנו. מותר לאדם לקחת בעל חיים ולהתעלל בו? אסור. מותר להרוג בעל חיים? סתם לא הורגים. אבל הריגה של בעל חיים זה לא נקרא צער בעלי חיים, כך כתוב בפוסקים. אם הוא מזיק, מותר לך להרוג אותו. אבל ללכת רבותיי ולקחת בעל חיים ולהתעלל בו, לא משנה מה זה יהיה, זבוב שאנשים תולשים לו את הכנף. תגיד לי, מה אתה עושה? למה אתה עושה את זה? הוא מציק לך, תעיף אותו החוצה. עוד יותר מציק לך, תהרוג אותו. למה אתה מתעלל בו? מה זה השטויות הללו?
התורה אסרה עלינו לאכול עבר מן החי. מה אתה תולש לו עבר באמצע שהוא חי? אתה אכזרי. אתה תשחט אותו. וכשאתה שוחט אותו, אתה תשחט אותו עם סכין שהיא לא פגומה, כי כל פגימה בסכין גורמת לו צער גדול. התורה התייחסה לצער בעלי חיים ברמות שאין דברים כאלה. כבר אומרת צער בעלי חיים דאורייתא. כי תראה חמור סונחה רובץ תחת מסעו, וחדלתם מעזוב לא עזוב תעזוב, אמו החמור סובל. אומרת הגמרא צער בעלי חיים דאורייתא. התורה לא דאגה לבעלי חיים, אבל יש סדר היררכיה. מי מול מי? כל דבר שהוא בא לתועלת האדם, מותר להשתמש בו בבעלי חיים. למה מותר לקחת סוס ולשים עליו, להרכיב לו עגלה? תגידו לי, רבותיי, זה שוויון זכויות זה? סוס רתום לעגלה עם אבטיחים, חוממים בקיץ, אין לו מזגן, אין לו כלום. הוא הולך מזיע כמו סוס. והסוס שורכב אבטיחים כל היום וכל הלילה, מסכן, והוא צועק, בטיח, בטיח, והסוס אומר, מה שמך? תן לי ללכת הביתה. מי יתיר את זה? מה קרה לך? זה צורך האדם. פתאום פה צורך האדם נהיה בסדר. כל החיים היו סוסים, חמורים, גמלים. בוא נעשה ארגון נגד זה. אנשים, מישהו פה יתחלק על השכל שלו. מה הגבהים? מה שאני רוצה לומר לכם, אחים יקרים, זה שתדעו לכם, כשאנחנו בורחים מהתורה, נדפק לנו השכל. כשאנחנו בורחים מהתורה, השכל שלנו לא חושב. שכל שלנו מתחיל להיות שכל של אומות העולם. תורה בגויים אל תאמין, חוכמה בגויים תאמין, תורה אל תאמין. אין מצב של תורה, מצב של הוראה, מצב של סדר חיים מסביב למשהו אמיתי. למה? כי שם הלב שלהם לוקח אותם. הלב שלו לוקח אותו. הוא נשאב אחרי ליבו, לא אחרי מוחו, אלא אחרי ליבו. חשקים? לב? מוביל את האדם לחורמן. יש למעלה מתכל, זה מוח. מוח, לב, כבד, ראשי תיבות מלך. קודם כל מוח, אחרי זה לב. הלב, המוח נותן הוראות, הלב אומר אבל אני רוצה, והמוח אומר לו, לא, אסור. אסור. טוב, נכנע. אבל יש כאלה שאצלהם המוח בכלל שמים אותו בחלט. לב, לב. שם? להטאבי? להטאבי. צד הגאווה? גאווה. לפה? לפה. חלל שבת? חלל שבת. לעשות ככה? לעשות ככה. כל הרחוב היום, כל המערכת בנויה היום על לב נטו. שום שכל לא מדריך. שום שכל לא מדריך. אנשים שרוממות הדמוקרטיה בגרונם, הם מנאורים ומדברים בשם החופש, חופש. כל החופש זה רק אצלם. תתחיל לדבר אתה על החופש שלך, תרמם, יגידו לך. הם יצאו להרוג אותך. יש חופש, אני בדת שלי, ידידי. התורה שלי אומרת ככה, לא! אנחנו נחליט! מי אתה? למה אתה מתערב לי בדת בכלל? הרי אתה לא דתי. למה אתה מתערב לי בהלכה? מאיזה סמכות בית משפט מעיז להתערב בענייני הלכה? אבותיי, אני רוצה לומר לכם. אני אומר את זה לעיני המצלמות, לכל החבר'ה שרואים אותי עכשיו ושיראו אותי בהמשך, שתבינו על מה אני מדבר. יש אנשים שחושבים, שמע, יש בחירות. אני שומע אנשים, הלו, אני מרים טלפונים. סלח לי, אח שלי. רבותיי, אני, במקום לשבת ללמוד, מרים טלפונים. מה אתה בוחר בבחירות הבאות? הרב, האמת שאני... אני קצת, אתה יודע, עוד לא סגור על זה, אבל אני רוצה ביטחון, נראה לי אני אלך לכיוון ההוא. אני רוצה כלכלה. אני רוצה להגיד לאנשים האלה שאנחנו קצת שכחנו מי שומר עלינו ומי יכלכל אותנו. מי נותן פרנסה? משרד הכלכלה, לא? ומי נותן ביטחון? משרד הביטחון. מישהו פה שכח שלפני שהיה משרד הביטחון, מי שמר עלינו? ואחרי שהיה משרד הביטחון, ראינו שהוא לא עושה כלום. במלחמת המפרץ, רבותיי, ישבנו במקלט וחיכינו לטיל הבא. לא זזנו. כמו ברווזי מטווח. היום כשזורקים טילים מעזה, גם כמעט לא עושים כלום. אנחנו ברווזי מטווח. היום, רבותיי, השמיים פתוחים לימח שמם ויאבד זכרם, החיזבאללה האלה, ימח שמם ויאבד זכרם. רבותיי, השמיים פתוחים, יש להם טילים מכוונים פה לכל הארץ. אם הקדוש ברוך הוא לא שומר עלינו, משרד הביטחון, משרד סיכת ביטחון, משרד... רבותיי, הם רק עושים ככה. לא, ניגון אחד, ואנחנו מפסיקים לנגד. אוקיי, אז מי שומר עלינו? משרד הביטחון.
שרת הביטחון לא יכול לשמור על עצמו. מי שאומר עלינו, לא ינום ולא ישן שומר ישראל. אז מי נותן ביטחון? הקדוש ברוך הוא. מה הקדוש ברוך הוא ביקש שיהיה ביטחון? מה הקדוש ברוך הוא ביקש שיהיה בחייה וכלכלה? מה? הקדוש ברוך הוא אומר לי יהושע מילים ראשונות שהוא נכנס לארץ ישראל. מה הוא מבקש ממנו בגניסת לארץ ישראל? אתם יודעים? ברוך אתה אדוני, אלוהינו, מלך העולם שהכל נהיה בידו. מה הוא מצווה אותו בכניסתו לארץ ישראל? שמעו את המילים הבאות. לא ימוש ספר התורה הזה מפיך, והגית בו יומם ולילה, למען תשמור לעשות ככל הכתוב בו, כי אז תצליח את דרכיך ואז תשכיל. תצליח את דרכיך זה אומר בכל המישורים. הלא ציוויתיך, חזק ואימץ, אל תערוץ ואל תחת. אין לך מה לפחד משום עם, כי אדוני אלוהיך עמך בכל אשר תלך. שמעתם מילים? אחד אומר לך, הקדוש ברוך הוא עכשיו, אני איתך, בכל מקום שאתה הולך. אל תפחד מכלום. ברור העולם מדבר איתך באוזן, אני שואל אתכם שאלה, איך אתה הולך ברחוב? מאוד טובש. אני רוצה לראות גבר שקרב אליי. איך שאתה רואה אותו מקרב אליי? קבל לחתמה לתוך המוח שלו. היה פעם, שר ההגנה, איך שם זה נקרא בארצות הברית, אייזנאואר. מה הוא היה נקרא? כמו שר ביטחון כזה. אז ישבו ודיברו ביניהם, מי היה המצביא הכי גדול בעולם? זה אמר זה וזה אמר זה. אתם יודעים מה אמר אייזנאואר? הוא אמר, המצביא הכי גדול שהיה בעולם זה היה יהושע. למה? מי שיקרא את המלחמות של יהושע, 31 מלכים, מתעלף. רבותיי, איזה ניסים. הם הולכים, כובשים וחוזרים שלמים. הולכים, כובשים, אף אחד לא מת. ואיזה טקטיקות מלחמה, והשם אומר לו מה לעשות. טק, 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 טק. אין שום היגיון בדבר. רבותיי, בארץ ישראל הוא פה 31 מלכים, כל אחד יותר מטורף מהשני. ארץ צבי צבאות גויים. כל מלך, או כל פחה, או כל מישהו חשוב בעולם, שלא היה לו פלטרין בארץ ישראל, איזה שדה, לא היה נחשב למלך. ארץ ישראל צבי צבאות גויים. כך גמרא אומרת. יהושע יוצא למלחמות, רבותיי, פילי פלאות, ומנצח את כולם. אומר אייזנאואר, לא היה מצביא יותר גדול מיהושע. האם אייזנאואר צודק או לא? תשובה, כן ולא. כן, הוא צודק, מצביא גדול, ולא, לא לפי המוח שלך הגוי, שאתה חושב שהוא היה מצביא. הוא פשוט קיים את מה שהשם אמר. לא ימוש ספר התורה הזה מפיך. אתם רוצים לשמוע מה קרה פעם אחת ליהושע? פעם אחת קרה ליהושע, כשלא עסקו בתורה, שמחלוקת שם על מה זה היה, או שלא עסקו בתורה, ועל מה? בזמן מלחמה, שהיו צריכים לנצל את הזמן, או לא הקריבו קורבן תמיד של בן הארבעים. מה קרה? מלאך בא לפני יהושע, וחרבו שלופה בידו. יהושע רואה אותו, אתם יודעים מה זה לראות מחר, מלאך יפחפו חרבו שלופה בידו? מישהו רוצה לראות? נשלח לו אחד? אתם לא רוצים לראות. אתם יודעים שדוד המלך לא פחד לא מאריה וגוריו, לא מדוב וגוריו, לא מגוליאת, הוא לא פחד מאף אחד. רבותיי, דוד המלך זה בן אדם נטול פחד. לא רואה כלום חוץ מהשם. אבל אתם יודעים שפעם אחת דוד המלך ראה משהו שמרוב פחד כל החיים שלו הוא רעד, וגם אם חסו אותו בשמיכה, והמלך דוד זקן בא בימים ויחסו בבגדים ולא יחם לו. למה? שתי פירושים בחז"ל. אחד הפירושים זה בגלל, שתי פירושים. פירוש אחד אומר, בגלל שהוא חתך את הכנף של יהושע, של הבגד, אתה בזלזלת בבגד, לא תהנה מהבגד, אבל בוא נשמע את הפירוש השני. דוד המלך מנה את ישראל. בגלל שהוא מנה את ישראל, דוד המלך מנה את ישראל, בגלל זה נהייתה גזרה של דבר. דוד המלך יוצא ורואה מלאך השם וחרבו שלופה בידו על ירושלים. כשהוא ראה את המלאך המזיק הזה מרוב פחד, כל החיים, מרוב פחד, דוד המלך, תקשיבו טוב, אחד שלא מפחד מכלום, כל החיים שלו רועד, מכסים אותו בבגדים והוא לא מפסיק לרעוד מהפחד, עד סוף ימיו. אז תבינו מה זה לראות מלאך. יהושע רואה מלאך השם שחרבו שלופה בידו. עלינו אתה עם לצרינו. למה באת? תקשיבו טוב. עלינו אתה עם לצרינו. מה זה עלינו אתה עם לצרינו? רואים תוספות. לנו, תורה ציווה לנו משה. האם אתה באת? בגלל תורה ציווה לנו שלא למדנו תורה היום? או שמא אם לצרינו, באת בגלל שביטלנו תלמיד של בן הארבעים שהוא בא כנגד הצרים שלנו, כנגד המשחיתים. אמר לו, אתה באתי. מה זה אתה באתי? בלילה לא מקריבים קורבנות. ביום מקריבים את קורבניהם, ביום מקריבים ולא בלילה. אמר לו, אתה באתי על ביטול תורה. מיד?
וילן יהושע בלילה ובתוך העמק מלמד שלן בעומקה של הלכה. אתם שמעתם מה אני אמרתי? יהושע מבין שאם יש מחדל במערכת, מלאך בא עם חרבו שלופה, יש בעיות בביטחון. חבר'ה, יש לנו בעיה בלימוד תורה, בואו ללמוד. אתם שמעתם פעם בממשלה, יש טילי מעזה, כולם יכנס לבית מדרש ללמוד. הם צריכים משפוז. הם צריכים משפוז, תקלו על ההיסטוריה שלנו. אנשים אומרים לי, אני צריך לבחור בזה, הלו, ישראל בחרב השם. במי אנחנו צריכים לבחור? רבותה, אני שואל שאלה, אנחנו נמצאים לפני הערכת בחירות מה... וכל פעם אנשים אומרים, שמה, כל פעם אתה אומר שזה קשה מיותר. רבותה, זה מפעם לפעם נהיה עוד יותר קשה ויותר מסוכן. בפרט עכשיו מה שראינו אחרי הבגץ הזה. אתם מבינים לאן, רבותיי, פעם הם היו מסתירים את הציפורניים. היום זה חשוף. הציפורניים חשופות ככה, למעוך אותנו. הם רוצים להשמיד כל חלקה טובה. שום זכר ישראל שלא יישאר חלילה. לא להשאיר לא תורה ולא יראת שמיים, לא מקווה ולא יהדות, כלום. ואתה מעיז ללכת לבחור באחד שמפרסם איזה סיפור והוא כל כולו מחלל שבתות והוא רוצה לחלל שבת. אני כבר לא מדבר עלינו שאנחנו חייבים להצביע ש"ס ולחזק את התורה. אני מתפלא על אלה רבותיי שיושבים שעננים. מה אתה רוצה? אני מצביע. איך אתה יש לך יראת שמיים ואתה אומר אני מצביע ואתה לא משכנע עוד מיליון אחריך? איך אתה יושב בשקט שאתה יודע שהתורה נמצאת בסכנה? איך אתה יכול לישון בלילה? רבותיי, אני שואל אתכם, תגידו לי אתם, מה אנחנו נעשה אם חלילה יעבור פה החוק המטורף הזה של הגיור הזה? בגץ אמר חמץ בפסח מותר למכור, חמץ בפסח בבתי חולים מותר. רבותיי, הכל מותרים לכם, שורים לכם, רוצים לעקור הכל. ביקש לבן לעקור את הכל, זה שלוחים של לבן. ואנחנו נשב בחיבוק ידיים. רבותיי, אני קורא לזה, אני באמת לא יודע איך לקרוא לזה, אני אומר לכם, אני רועד. מי שבאמת, תראו תמיד תלמידי חכמים, באמת אנשים שמבינים עניין הם רועדים מהתקופה הזאת, אני רועד, אני מפחד. אני אומר לכם את האמת, רבותיי, אנחנו נמצאים עכשיו במבחן גדול. הקדוש ברוך הוא רוצה לראות מי באמת אוהב אותו. וצרפתים כי צרף כסף, אני רוצה לראות מי באמת אוהב אותי, אתה דואג לי, אתה אוהב אותי? למה לא דאגת לתורה שלי? תורת הסתרוע בסכנה, אתה יושב בשקט? אתה רואה, באים להחריב את התורה, באים להרביץ לאבא שלך, אתה יושב ומסתכל? אני שואל אתכם שאלה. חפץ חיים כותב, שאנשים לא מבינים מה זה תורה, מה זה מצוות, מה זה תלמידי חכמים שיושבים ועוסקים בתורה, קוראים להם פרזיטים, מיותרים, מוח מעוות. תקשיבו מה אומר חפץ חיים, משל למה הדבר דובר, רבנו ישראל מאיר הכהן מרדין, גדול עולם. תקשיבו מה הוא אומר. היה אדם אחד מיליארדר. היה לו ספינה, יפהפייה. טווס מזהב על תורן הספינה מכאן, טווס מזהב מהצד השני. וואו, איזה ספינה מפוארת, אין דברים כאלה. והוא יושב לו ככה בסיפון ומסתכל ובבסוט מהאושר שלו ומהספינה ומכל מה שמסביב. והוא מעשן לו איזה סיגר ככה קובאני. מוציא עשן, יורד למטה, אוכל מטעמים, ופתאום הוא, אחרי שהוא מבקר בספינה מרוב שהיא גדולה, הוא אפילו לא יודע מה יש לו בחדר הזה ובחדר ההוא, פתאום הוא שואל, רגע, מה זה למטה? הוא אומר לו, שם זה חדר מכונות. מכונות? מה זה מכונות? אני רוצה לראות. פתחו לו את הדלת, הוא רואה אנשים שחורים, מלאים פיח. בזמנם היו משתמשים בפחם כדי להפעיל את המנועים, מנועי הקיטור. מילים פיח, שחורים, מלוכלכים. מה זה? בספינה היפה שלי כל השחורים האלה, זרקו אותם למים. מה זה משוגע? מה זה זרקו אותם למים? הספינה לא תיסע. אתם מדברים שטויות, השחורים האלה, מזיזים את הספינה, זרקו את השחורים האלה למים. זרקו את הדוסים השחורים למים. זרקו אותם למים, סגרו את החדר, אמרת נקו אותו שיהיה פה נקי. ניקו את החדר, והספינה נשארה באמצע הים בלי תזוזה. מה זה? המטומטם, זרקת את אלה שהזיזו את הספינה, מסבירים לך, אתה לא מבין. אומר החפץ חיים, אנשים מסתכלים על אלה שעוסקים בתורה כמו המפויחים האלה, שחורים. אבל שחורה אני ונבא, רבותיי ונבא. אנשים לא מבינים מה הערך של לומדי תורה. לא מבינים, מבינים, בהחלט ועוד איך מבינים. וזה מה שמשגע אותי.
אתה יכול לשמוע אנשים מדברים כנגד בני התורה, סלח לי. הדתיים, הרבנים, אלה אברכים, סלח לי. שחס ושלום אבא שלך שלא יהיה, כן, חולה, אתה הולך לרב, הרב, והרב לא למד בישיבה, והרב לא היה בן תורה, מאיפה הוא נהיה רב? הוא צמח בגינה. מה השקו אותו עם מיץ? מה חשבת? במי אתה מזלזל? מאיפה צומח כל הגינה, צומחת כל הגינה של גדולי דור? מאיפה? מה ירח? אם לא, מה אם לא עם ישיבה ומכולל שהם יושבים ועמלים בתורה ובוסרים נפשם וחיים מבשכורת זעומה? מוסרים נפש. לא עושים חשבון לכלום. תראו אברכים רבותיי, אברכים. איך משלמים מים מעשרות ממה שהם מרוויחים, 1,500, 2,000 שקל משכורת, אברכים אבות לפעמים 7, 8 ו-10 ילדים. חיים מהיד לפה, תראו אותו קונה אתרוג. אתה תבוא תראה בן אדם עובד עם מלא כסף, מתווכח על 30 או 40 שקל אתרוג, אתה רואה אברך קונה אתרוג ב-300 שקל. תראו אותו קונה תפילין ב-3,000, 4,000 שקל. הוא מביא תפילין מיד צרה של מישהו שמת בשקל וחצי. לא משנה, הוא מת, תביא. אתם מבינים על מה אני מדבר? על איזה עולם מטורף אתם מדבר? זה הזיה. אתם יודעים, כרגע באוטו שיהיה בריא, הבן שלי, רבי שמואל סיפר, אומר שהוא קרא סיפור, מעשה שהיה. שאיזה רופא אחד הגיע, תשמעו מה זה, רופא אחד הגיע בשבת, איזה יהודי אחד, אברך, הבן שלו היה חולה, והגיע אליו רופא הביתה, הוא חייב להזמין אותו בשבת, היה סכנה. אז הרופא הגיע, אומר לו, הרופא זה 250 שקל, אני לא מטפל בעת שלך שאתה נותן 250 שקל. אומר לו, אדוני, שבת, אני... לא, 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 עכשיו, או שאני הולך. אומר לו, אין לי כסף. אומר לו, לא מעניין אותי, אני רוצה כסף. תביא לי צ'ק. הוא הוציא צ'ק, והוא כתב לו, בצ'ק, 1,000 שקל. אומר לו, אדוני, אני אמרתי לך 250 שקל, תתן לי 1,000 שקל, אני רואה שיש לך פה 10 ילדים, אתה אברך, אין לכם הרבה כסף, מה זה הנדיבות הזאת? אומר לו, אני אגיד לך פשוט, אתה פשוט חונק אותי ואני חייב לשלם לך, ואסור לכתוב בשבת, אבל מצד שני זה ויכוח נפש, אני חייב להציל את הבן שלי, ואם אתה תלך זה סכנה. אז אני העדפתי לכתוב 1,000, כי 1,000, כשכותבים אותו במילים, זה א', ל', פ', זה 3 אותיות. אבל אם כתוב לך 250, אתה יודע כמה אותיות זה בשבת? קח 1,000. בואי נראה, אנשים האלה משוגעים לגמרי, אה? הוא לא מוכר את השבת שלו. הוא לא מוכר את השבת שלו. הוא מספר שהרופא הלך הביתה, וביום ראשון הרופא מצלצל אליו, הוא אומר לו, תגיד, אני יכול לבוא לבקר אותך עם אשתי? כמה יעלה הביקור? שהפעם לא יוצא 2,000 שקל. כמה יעלה הביקור? ביקור בחינם. הוא מגיע אליו ואומר לו, תשמע, אני רוצה להגיד לך משהו. אתה זעזעת אותי. אני הלכתי עם הצ'ק שלך כל הזמן ולא נרדמתי בלילה. אני חושב לעצמי, בואי נע, אני קורא לעצמי מסורתי, זה מסורתי. בואי נע, בן אדם אין לו כסף ומוכן לכתוב כזה סכום שאין לו בשביל... מה יש בזה? סיפרתי את זה לכל העובדים במרפאה ואני הולך כאחול זזית, אני מטורף. בוא לא תשמע, גם אני רוצה לשמור שבת. אתה מוכן להדריך אותי איך שומרים שבת? אתם שומעים. ואהבת את השם ואלוקיך בכל לבבך, ובכל נפשך אפילו נותן נשמתך, בכל מאודיך בכל ממונך. קח כסף. ופה זה נגמר, טעות. מה, אני מוכר את השבת שלי בגלל כסף? הרב השר משה מונטיפיורי היה... היה יהודי שהצליח בכספים ברמה גדולה והיה שומר תורה ומצוות. והוא קנה את באותה תקופה הוא קנה את הזיכיון למניות, זה היה מחולק, ראיתי שם שזה מחולק רק ל-12 אנשים שיכלו לקחת את זה, והוא לקח את הנתח הגדול. הוא נעשה עשיר גדול מזה. היה שומר שבת בדבקות רבה, יום אחד באמצע סעודת שבת, כן, אני שליח מהלורד זה וזה, הוא אמר לי שהוא חייב שתגיע עכשיו, יש עסקה גדולה מאוד, אתה חייב להגיע. יא חביבי, תגיד ללורד, לורד, דוש, עיפרון,
לא יודע מה זה, אבל תגיד לו שעברנו לצבעי פנדה. אנחנו בשבת לא עושים מסחר. לא מדובר בהרבה כסף. שבת לא מעניין כסף, לא הייתה. אחרי שהוא חוזר עוד פעם. מה עכשיו? הלורד אמר שאתה חייב להגיע מהר. הנה, הוא שלח לך גם מברק. הוא אומר לו, מברק? אני לא פותח דבר כזה בשבת, זה מוקצה. הוא פתח את זה בעצמו, הגוי הזה, והתחיל לקרוא לו. והוא כותב לו, אתה חייב להגיע. ותדע לך, יש לי קשרי ידידות איתך, ואני עזרתי לך הרבה במסחר, ואתה חייב להגיע. ואין מצב שאתה לא מגיע, ותדע לך שאם אתה לא מגיע, אני חותך אתך את הקשרים, אני מדק לך כל קשרי מסחר, ואתה תאבד את כל במונך. הוא אומר לו, תגיד ללורד, שאני כל כולי אסיר תודה, ומאוד מאוד מכבד את מה שהוא עשה למעני, אבל אחרי הכל מי שמפרנש את זה, זה הקדוש ברוך הוא ולא הוא. אז תגיד לו שאני חס ושלום לא כופר בטובתו, אבל אם יש לי שני אופציות לשמוע בקולו, בקול הבורא, ודאי זה הבורא, והוא יכול, אם באמת קשה לו להיות בקשר עם יהודי, הוא יכול להתנתק ממני. וזה לקח את המכתב, קרא אותו בעצמים, והלך, חכה! יש חכות. כאר סוף נוים שם, מתחיל לשיר, אתה בבל את המוח, עוד גוי, המזרוב, יאללה, גוגויים, גוי, גוי, מלא גוגויים, לך הביתה. מגיע יום ראשון, הלורד קורא לו, שאתה אומרת לו, אל תלך, לך תדע מה רוצה לעשות לך. אומרת הגברת, דוד המלך אומר, השם לי לא יראה מה יעשה לי אדם. הייתי מפחד. אני הולך. הרותי רסר מונדי ויורי מגיע אל הלורד, והלורד קם, נותן לו יד ומחבק אותו בחום. אומר לו, אשריך! אה? הלורד חזר בתשובה. הלורד נהיה תוש. הוא פשוט לא להאמין. מה קרה ללורד? נגמר לו הצבע. אדוני הלורד, מה הולך? What happened? happened? תקשיב טוב. אומר לו, אתה לא יודע איך אני שמח שאתה זה מה שאתה ניתן. אומר לו, למה? אומר, היה איתי פה עוד אחד, עוד איזה גוי, ואמר לי, אתה מתעסק עם המונטיפיורי היהודים האלה רודפי בצע. בוא נראה אותך עכשיו עם השבת שלו, תקרא לו, ונראה שהוא לא יבוא אליך בשביל המסחר. אומר לו, זה יזרוק את הכסף שלו לים ולא יבוא לפה. בוא נתערב. הוא אומר, התערבתי בתועל ים כסף, ואני מתפלל שלא תבוא. ואתה לא באת. הוא כפר עליך. הוכחתי לו שיהודים לא מוכרים את השבת שלהם ולא את התורה שלהם בשום כסף שבעולם. עושים חשבונות, מה הוא יגיד, מה יהיה עם המסחר, מה יהיה על המחיה, לכלכלה, תנועת השדה, לארץ חמדת טובה רחבה, תסתום את הפה שלך ותעשה את מה שאתה צריך לעשות. תבחר בתורה. תבחר, רבותיי, אני אומר לכם, אם יש עכשיו אנשים שלא ישנים טוב בלילה, זה גדולי ישראל. תדעו לכם, כולם, הרב קניאבסקי בימים האלה לא ישנים טוב בלילה. הרב שלום כהן לא ישנים טוב בלילה. שיהיה בריא, שיהיו בריאים כל גדולי הדור, כולם מבוגרים, הם לא ישנים טוב בלילה בימים האלה. כולם, כולם מלמעלה ועד למטה. הם יודעים שהתורה נמצאת בסכנה. ומי רואה תורה בסכנה ויושב בשקט? איזה חוסר אחריות זו? איזה חוסר אחריות זו, רבותיי, שכל אחד יגיד שאלה, מה, בסדר, מה אתה עושה ממני? אני מצביע, אני עושה את שלי. רבותיי, מי שיראה אותי ביום של הבחירות, יכול להסתכל. אני ביום של הבחירות לא עושה כלום חוץ מנשבת ליד טלפון, וטלפון אחרי טלפון אני משכנע אנשים. לך להצביע. אתם לא מבינים כל בחירות כמה אנשים אני מקים מהכיסא. ואתם לא יודעים כמה קל זה היום לשכנע. אנשים סתם מצביעים. יש לו אג'נדה יפה. נראה לי להצביע לו. בוא נראה איזה בלורית יש לו, נראה לי הוא. מצביעים לפי בלורית, לפי האוזן שלו, לפי... הלו. יושב בשמיים משחק, אדוני לעג למה, תגיד לי, אתה רציני? במה אתה מתעסק? במקום שתשמרו על הגחלת, על התורה, רבותיי, תראו איזה זפתה קיבלנו, תראו איזה קורונה קיבלנו. תראו עם גרון קובי הזה, עם המטורף הזה שהשתוללו עם השבת והתחילו לחלל שבתות עם אוטובוסים ולתת החיבורי הציבורי. תראו איזה סתירה קיבלנו, בורנה מדביק אותנו לרצפה. מה, לא למדנו לקח עדיין, אני לא מבין. אנשים פה אף אחד עוד לא פתח את הצכן שלו להבין שבעל הבית פה זרק את המפתחות לים, סגר את העולם, אמר להם, חבר'ה, אתם לא נורמלי. אתם חושבים שאתם יכולים לעשות מה שאתם רוצים? אתם לא יכולים לעשות מה שאתם רוצים. אני לא אתן לכם לעשות מה שאתם רוצים. אני לא צריך להתעסק איתכם יותר מדי. לטיטוס, שעוד היה לו קצת אמונה בקדוש ברוך הוא והוא דיבר איתו,
הוא שלח יתוש. הוא אמר לו, יתמבל, אני אשלח לך יתוש. לנו שבדור שלנו יש כאלה אנשים שבכלל עושים צחוק מכל קדוש ויקר ואומרים שהם בכלל, אנחנו אתאיסטים. לא מאמינים בכלום. אני אשלח לו, טוב, אם אתם אתאיסטים, לא מאמינים בכלום. אני אשלח לך מישהו שבאמת גם הוא לא מאמין בכלום. קוראים לו קורונה, הוא לא מאמין בכלום. הוא לא מאמין בחיסונים, הוא לא מאמין ברופאים, הוא לא מאמין באף אחד. הוא בא, אני רופא! אני אדביק אותך גם, זה רופא מפה. מי רואה מישהו בעיניים? מה אתם בלבלים את המוח? תגידו, אתם השתגעתם על השכל שלכם? פה מישהו יכול להתעסק עם הקדוש ברוך הוא? היה גבר כזה? לא היה ולא יהיה, אבל לכולם על הזמן. אז מה? מה אנחנו צריכים לעשות? רבותיי, תדעו לכם, מרן הרב עובדיה עליו השלום, כמה שהתורה הייתה חביבה עליו, תמיד אני מזכיר את זה, הוא לא היה מעיז לסגור את הספר. הבן שלו התחתן, הוא עשה לו חופה. הבנים שלו הם מתחתנים, הוא עשה חופה. אחרי החופה מחפשים את אבא של החתן לרקוד איתו. לא מוצאים אותו. עלו למעלה, רואים אותו בתוך חדר, יושב לומד. אבא, זה החתונה שלי. מה אתה רוצה? התחתנת כבר, מה אתה רוצה? תן לי ללמוד. אתה התחתנת כבר, מה אני מפריע לך? עשיתי לך חופה, אתה נשוי? מזל טוב, תן לי ללמוד. חתונה של הבן שלו, הוא עשה סיבוב רקד והלך ללמוד. הרב אברהם יוסף סיפר שהם קראו לרב עובדיה לבוא לבר מצווה של הבן שלו. איפה הוא גר? בחולון. אומר, תגיד לי, אתה יודע איזה ביטול תורה, אני אבוא לבר מצווה שיש לך בירושלים, תגיד לי, אתה רוצה שאבא שלך ימות עם הארץ? הלוואי שאני אהיה עם הארץ כזה. אתה רוצה שאני ימות עם הארץ? תעזוב אותי, תעשה בר מצווה, אני מברך אותך מפה. רבותיי, הוא לא הלך. הרב עובדיה היה אומר, אני לא מוכן להיות סנדק של אף אחד. זה המילים שלו. לא מוכן להיות סנדק. אני אבזבז זמן של לימוד תורה בשביל ללכת להיות סנדק? לא חבל על התורה שלי? אמר הרב, אני למדתי הכל בתורה. למדתי שחיטה, למדתי זה. למדתי גם מילה, אבל אני לא מעל ילדים. אתם יודעים למה? אני אבזבז את הזמן שלי בתורה ללכת למול ילדים, חסרים מועלים? אני רוצה ללמוד. מילה אני לא עושה. אמר, תנדקאות, מי שרוצה, בבית שלי. באים לתפילה, אני עושה סנדקאות, מלאים ואני הולך ללמוד. מי שרצה שהרב יהיה סנדק היה בבית שלו. אין דבר כזה, הרב לא עד שלט מקום. מי שהיה רוצה שהרב יבוא לעשות לו חופה, הוא לא היה מסכים, רק בירושלים, וגם לאנשים מאוד קרובים שהוא לא רצה לבזבז זמן. והיה אומר ככה, באיזה שעה חופה? 8:30. אם ב-8:31 באתי, והם לא נמצאים, אני הולך. אתם יודעים כמה חופות האלה באו? הרב איננו. אולי הוא לא הגיע. הוא היה והוא הלך, הוא ראה שאתם לא פה. חיפשו רב אחר, שבוא לעשות חופה. הרב תגיע. אני הייתי, אתם לא הייתם, אני הולך ללמוד. זאת אומרת, הרב עובדיה לא עניין אותו, לא כלום, חוץ מתורה. תקופת הבחירות, חודש. הוא היה מסתובב בארץ ברמות שאתם לא מבינים, בגיל שלו, צעיר עושה את זה מת. אני לא צוחק אתכם, אני הולך לפעמים לתת שיעור אחד באיזה מקום בצפון, או אם זה ביום עצמאות, אני מסתובב כמה שיעורים, אני מתעלף. אני מתרסק. והרב, טק, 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 מבאר שבע לזה, מפה לשם. אבותיי, ביום איזה 10-12 נקודות, תגידו, זה מסוק היה מסתובב. מי יכול להכיל את זה? למה? הרב אמר, תקשיבו טוב, כשהוא אמר, הוא לא אמר את זה בשביל להגיד לך, בשביל לסבן אותך שתבחר. תדעו לכם, אין מצווה גדולה יותר מהפתק הזה. שמעתם מה אמרתי? זו מצווה שכל גופי תורה תלויים בה. פה, בפתק הזה יוחלט אם יהיה פה שמירת שבת או לא. בפתק הזה יוחלט אם יהיו פה מקוואות או לא. בפתק הזה יוחלט מה יקרה בארץ עם כל הגזרות נגד התורה ונגד השבת ונגד החמץ ונגד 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 ונגד. להבין, כמה שיותר כוח לתורה, רבותיי, ליהודים הייתה הרווחה. אם בעזרת השם יהיה פסקת ההתגברות, איך שזה נקרא, ככה קוראים לזה, נגד הבג"ץ, נשים להם איזה סינדול אחד, נשאיר אותם במקום שלהם, השתבח שמו לעד. רבותיי, אנחנו צריכים לדעת, כל יהודי צריך לעשות, הרב עובדיה לא סתם היום אומר את זה תמיד, אדם יבוא לו שמיים, הוא בכלל לא דתי, יבוא יגיד לו שלום עליכם, ינוחו בכבוד על משכבותם, ברוך הבא, מקים עולה של תורה. אני מקים עולה. מה זה, בעולם הבא גם יש בדיחות? אמרו לי, פה זה עולם האמת, גם פה חרטות? מה זה? אשריך? אתה הקמת ישיבות? אתה הקמת בתי כנסת? אתה הקמת מקוואות? לא, טעות, טעות, התבלבלתם בשם. לא, אני שמע, פה זה עולם האמת, לא מתבלבלים בשם. אני! לא עשיתי את הדברים, אלא עשית! איפה? אתה הצבעת שס? נתת כוח לנציגים שם למעלה לבנות עוד מקווה? אני סיפרתי לכם פעם, היה פה, באור יהודה, לפני, אני חושב, זה 8 שנים, היה כנס
לתנועת ש"ס. הגיע אחד השרים, אני לא זוכר מי זה היה, הוא אמר ככה, רבותיי, אתם יודעים מה זה מרן הרב עובדיה? הוא אומר, תקשיבו, אני רוצה לספר לכם. אומר, הרב בשעה 9:30 בלילה מתקשר אליי. שלום, מה שלומך? שבו שומעים את הקול של הרב עובדיה, השרים בטלפון, הם מתים. מה הרב, כן. תגיד לי, התקשרו אליי ואמרו לי שבמקום פלוני בחיפה, שהוא בגר בירושלים זה, אין להם מקווה. קח את האוטו שלך עכשיו, תיסע לשם לראות מה קורה. הרב, 9:30, חיפה. עכשיו אתה נוסע. אני יכול להגיד לרב לא? הוא אומר, עליתי על האוטו ונסעתי, חזרתי בית המשתם, לילה. ראיתי את המקום. מה אתם חושבים? הרב עובדיה צלצל פעם אחת למחרת. נו, היית שמה? מה? התחלת לעשות משהו? אומר רבותיי, מרב פחד, תוך 3 חודשים יש שם מקווה. והרב מצלצל אליי כל יום. נו, מה קורה? יש מקווה? הרב לא נרגע. אתם מבינים על מה אני מדבר איתכם? יש לכם מושג מה זה אזור שאין בו מקווה? יש מקומות, יש מקווה, אבל רחוק. יש מפגע רחוק. האישה מפחדת, לילה, חושך, היא לא הולכת. מה היא עושה? לא תובלת. אתם יודעים מה זה קראת? יש לי מישהו מושג מה זה בני נידה? יש מישהו מושג מה זה האחריות הזאת? כתוב בשולחן ערוך שבמקום בית כנסת, קודם כל בונים מקווה לפני בית כנסת. אל תחזיק בית כנסת, אל תחביא ספר תורה, תבנה מקווה. הרב עובדיה הופך את העולמות בשביל זה. מי שמבין מה זה טהרת ישראל, מבין מה זה ויקל משה, מרן הרב עובדיה זה ויקל הרב עובדיה, הוא הקיל את כל עם ישראל תחת שרבית אחת של תורה, שרבית של יראת שמיים, שרבית של אכפתיות אחד מהשני, ולא כל מיני בלבולי מוח, כמו פטריות אחרי הגשם, כל יום קמה פה עוד מפלגה ובלבולי שכל. מה הם מוכרים לנו? איזה טוטים רקובים. אני שומע אנשים, זה יבוא, יעשה ככה. מה הוא יעשה? מה הוא יכול כבר לעשות? מה אתם מאמינים בשטויות? מה אתם מאמינים בסיסמאות? מה אנחנו מאמינים בסטיקרים? מה כל הבלבולי מוח האלה? ישראל בטח בשם, עזרם ומגינם הוא. רבותיי, לא נשכח את המילים של הקדוש ברוך הוא ליהושע. מה שמביא פרנסה, ומה שמביא ביטחון, ומה שמביא כלכלה, ומה שמביא חינוך, ומה שמביא רק טוב, זה רק תורה. והגית בו יומם ולילה למען תשמור לעשות ככל הכתוב בו. לא לשנות פסיק, פסיק, מהתורה. אני רואה, סיפר לי עכשיו בדרך, אומר, מרים סרטון של ליברמן. שכחנו כבר איך קוראים לו. ועוד פעם מתעורר. מה הוא מראה? זוג באים להתחתן, חתן יהודי וכלה לידו עומדת עם צלב. אז הרב אומר, גויה! אתה משוגע, איך אני אחדש ביניכם? אומר לו הרב, רגע, יושב שם מישהו עם מדפסת, יהודיה, שמים לה ביד, זה החוק של הזה, רפורמים. עושים ככה ויוצא דף יהודיה. כולם עושים, כללללללללל, מזל טוב, מזל טוב, יהודיה, הרי את מקודשת לי, הרי את משובשת לי, והשתבח שם עולה. אמרתי להם, אתם יודעים מה זה מזכיר לי, נראה לי זה עוד מעט גם ילך, הייתה איזו אישה אחת שהתחתנה עם דולפין, מי שזוכר. אתם זוכרים אותה? אתם זרו מה זאת? התחתנה עם דולפין. הקיצה אותו עם חישוק. אתם מבינים על מה אני מדבר? אז עוד מעט מישהו יבוא... ולפי הבגץ, מה זה משנה? אתה לא דג, אתה חציל. אז מישהו יבוא לבגץ ויגיד, אני רוצה להתחתן עם כלב. וזה מקובל. למה לא? הכל בסדר. אז יבוא בגץ, בן אדם, לחצה שנייה, יהודי. אתה רואה, כלב, בן אדם יהודי. איזה בגץ, פילי פילאות מפילאי יכולתו של הבגץ. בית דין גבוה לצדק. אתם יודעים מה זה בית דין גבוה לצדק? סיפרתי לכם פעם, לא? הבית דין גבוה לצדק, הצדק שם כל כך גבוה, שאף אחד לא מצליח לראות אותו. איפה הצדק? It is a far away. איפה הצדק? בגדי המלך החדשים. וואו, רק חכמים רואים את זה. טמבלים רואים את זה. המלך ערום נעל עמוק. ערום ימחלוע. מלך ערום המשוגע, מה אתם חרטטים? מה ילד קטן עם שכל פשוט, בלי פלפולי מוח, מה?
רק חכמים רואים את הבגד. איך הבגד שלי? וואו, מה, יגיד שהוא מטומטם? וואו, אדוני המלך. אבל הדתיים נראים מתקיים מטומטמים, כי הם רואים שהמלך הערום. מי שאומר את האמת היום, שר מרע משתולל. אתה אומר את האמת, רואה שאתה מטומטם. חבר'ה, המלך הערום, הרחוב הערום, החיים הערומים, אנשים פה משוגעים, כולם איבדו את השכל שלהם. המלך הערום. הצדק נמצא מאוד גבוה. אנחנו בית נבחרי העם, אנחנו יודעים להחליט. למה אתם יודעים להחליט? אבל זה שלטון רוב, אז יש רוב, לא. אבל מעל הרוב צריך את הנבחרי הציבור שהם האליטות, שהם רואים עוד יותר טוב. הם בקושי רואים ללכת. איזה רואים יותר טוב? להם אתם קוראים מנהיגים? כל ויכוח שיש בין יהודי לערבי, תמיד הערבי צודק. כל ויכוח בין דת ללא דת, תמיד הלא דת צודק. מישהו שאל אותם בבית משפט העליון, תגידי לי, איך זה יכול להיות? הרי אם אתה חילוני ואתה לא אוהב דת, אז איך יכול להיות שתפסוק למען הדת? איך יכול להיות? מה הם יכולים לענות על שאלה כזאת?